לקראת סיום אנחנו עם נדב תמיר, חבר הוועד המנהל במכון מתווי, מנכ״ל ג'יי סטריט בישראל. שלום נדב. שלום ירון, שלום קובי. אם יבוטל הפגישה בכלל זאת תהיה מכה קשה. אני לא חושב שזה תהיה מכה קשה, משום שגם לראש ממשלה בנט וגם לנשיא ביידן יש אינטרס בפגישה הזאת, יש להם אינטרס להעלות את הפסים, את היחסים על פסים סדירים להבדיל ממה שהיה בתקופת נתניהו, ואני חושב שהם ימצאו את ההזדמנות להיפגש. לדעתי זה יקרה עכשיו, אבל יכול להיות שזה יקרה בשולי עצרת האום. אבל כשאתה מדבר על להעלות על פסים סדירים, עדיין יש פערים אידיאולוגיים בתפיסות בין ראש הממשלה בנט לנשיא ביידן בלא מעט סוגיות. בהחלט, בהחלט יש פער גם בחזון מבחינת הנושא האיראני וגם בנושא הפלסטיני, אבל התפיסה שיש פה מדינות שהן בנות ברית ושהן צריכות להתנהל גם בתוך אי הסכמות באופן הרמוני ואינטימי, היא אני חושב נמצאת בשני הצדדים, ואני חושב שזה מאוד מאוד מרענן, כי זה יאפשר למדינת ישראל לשמור על האינטרסים של הגם. אבל עם כל העניין האפגניסטני הזה עכשיו, העניין הפלסטיני הוא זה שהכי ידחק עוד פעם, לא? תראה, לצערי הרב העניין הפלסטיני לא היה גבוה מאוד על סדר היום גם לפני הנושא האפגני, ואני לא חושב שהנושא האפגני מאוד ישנה את הסיפור. אני חושב שביידן היה ציפיות לא מאוד מאוד גבוהות בעניין הפלסטיני, לצערי אני אומר את זה. הוא רוצה לוודא שממשלת השינוי לא עושה צעדים שאחרי זה לא יאפשרו לחזור החזון של פתרון שתי המדינות. הוא רוצה לאפשר מצב שבו מחזקים את הגורמים המתונים ברשות הפלסטינית וגם במה שקשור בשיקום של עזה, אבל הוא מבין שכרגע אין אפשרות באמת למהלך מדיני גדול. נדב, בוא לא נשכח שהוא היה חלק מממשל אובמה, ובממשל אובמה עם כל המאמצים שהוא עשה עם ג'ון קרי כמזכיר מדינה, לא הצליחו להתקדם כאן, כי גם הפלסטינים לא בדיוק נתנו לזה את התמיכה המספיקה. תראה, הוא היה לצד אובמה 8 שנים, והוא שותף עם אובמה לחזון, אבל הוא למד הרבה לקחים מאובמה. הוא למד שהדרך לקדם את דברים עם מדינת ישראל, ואני חושב שזה התבטא באופן שבו הוא הצליח להשיג הפסקת אש באופן הרבה יותר מהיר מאובמה, זה שצריך עם ישראל לעבוד בתוך החדר ולא בהצהרות בחוץ. ואני חושב שגם בנט הפיק את הלקחים שנתניהו גרם נזק למדינת ישראל בזה שהוא רב עם האמריקאים במקום להיות בחדר. עכשיו, מבחינת אם אפשר להציג או אי אפשר להציג פתרון שתי המדינות, אני חושב שהוא חושב שאפשר, אבל הוא מבין שזה לא יקרה לא עכשיו כשיש ממשלה עם כל כך הרבה דעות בישראל, ולא כשהוא עסוק בכל כך הרבה הנושאים שהוא צריך לסיים לפני המידטרם אלקשן, ולכן אני חושב שבעניין הזה לא יהיה, הוא לא מצפה לזה יוזמה מדינית גדולה, אבל הוא בהחלט מצפה לשינוי בשטח. נדב, אתה מכיר היטב את האמריקנים, מה עובר עכשיו על הבית הלבן כשצריכה להיות פגישה עם ראש ממשלת ישראל ואז נופלים הפיגועים האלה באפגניסטן, מה עובר עליהם עכשיו שם? תראה, זה מצב משברי במובן הזה שהנשיא הוא המפקד העליון של הצבא, הוא צריך לקבל החלטות, יש אנשים שיכולים להיות בסכנת מוות, וחלקם כבר באמת כנראה עברו את הסכנה הזאת, והוא צריך לקבל החלטות, והוא מנהל מעצמה, ומבחינתו כמעצמה יש לו ראייה גלובלית, ולכן עם כל הכבוד למדינת ישראל ולראש הממשלה, ההחלטות הן ממש מיידיות, שלא עכשיו לפנות מרינס, לא לפנות מרינס, לשלוח, לא לשלוח, זה ממש מיידי לגמרי. הוא חייב להיות מעורב בדברים האלה, הוא המפקד העליון של הצבא. כן, אבל זה לא רק ברמה המיידית, כי אירוע אפגניסטן, ואני קורא לזה אירוע, אבל זה הרבה יותר מאירוע, ולא רק הפיגוע היום, מקרין בצורה ישירה ומיידית על אחוזי התמיכה בו לרעה. אני חושב שאתה תראה שהשינוי הזה הוא הרבה פחות דרמטי לאורך זמן, משום שבסופו של דבר רוב הציבור האמריקאי רצה לצאת מאפגניסטן, רצה לסיים את המלחמה הכי ארוכה בתולדות ארצות הברית. אבל לצאת מוכה ומושפל? אני רק מניח שבפוקס, מה שנקרא, יעלו אותו על הגריל, על כל מה שקורה.
בכל מקרה. בסוף מעלים אותו על הגריל על כל דבר בלי קשר, אבל בסופו של דבר אכן היה פה מצב של הערכות בהחלט לא נכונה, וכנראה כשל מודיעיני, אבל מבחינת הראייה האסטרטגית, וזה מה שבסוף ישפיע עד שנגיע לנובמבר 2022, אני חושב שהאמריקאים ישמחו שביידן יצליח לצאת משם בניגוד לקודמיו. נדב תמיר, מנכ"ל ג'יי סטריט בישראל, אנחנו חוזרים לוושינגטון, אז תודה רבה על הרעיון הזה, תודה רבה. תודה לכם, ערב טוב. תודה, ערב טוב.